טובים דברים שיקרו, אם אתה מרגיש רע, זה מגדיל את הדברים הרעים שיקרו, מגדיל את הדברים הרעים שקרו, ובוא נבין את המנגנון הזה, ואחר כך תבינו איך אפשר לשלוט בו, בעיקרון. אז מי יודע להסביר את זה? למה כל דבר שקורה לך, הוא בגלל דברים טובים שקרו ושיקרו? עכשיו, לצורך העניין זה לא משנה אם הם קרו או לא, זה משנה אם אתה חושב שהם קרו. אם אנחנו רוצים לדייק את זה, אז כל דבר רע שקורה לך, הוא בגלל דברים טובים שאתה חושב שקרו לך בעבר, או שאתה חושב שיקרו לך בעתיד. ואם אתה חושב את זה, זה גם, ושתדע לך שכשאתה מרגיש רע, זה גם מגדיל את הדברים הטובים שקרו לך בעבר, ואת הדברים הטובים שיקרו לך בעתיד. טוב, מי מבין איך זה עובד? אתה מבין איך זה עובד? מה אתה מבין? נראה לי זה ברור. אוקיי, אז תסביר, אם זה ברור, עוד יותר טוב. אני לא יודע להסביר אפילו. תסביר, אז בוא נלך בפשיטות. סתם, נניח יש שתי קצוות. זה כמו להגיד שלהיות רעב מגדיל את כמה טוב תרגיש רגע, בוא נלך ככה. למה בן אדם מרגיש רק בגלל שהוא חושב שקרה לו דבר טוב, או שהוא חושב שיקרה לו דבר טוב? מחזק בתוכו את המושג. אתה גם אומר רע לי. אומרים לו, אתה יודע למה רע לך? רע לך כתשלום על דברים טובים שקרו לך או שיקרו לך, ובתמורה לזה שרע לך, אתה גם תקבל תשלום בעתיד על דברים טובים שקרו לך, אינם סוג של תשלום, או דברים רעים או דברים טובים שיקרו לך. תסביר למה? כי הוא מחזק בתוכו את המושגים האלה של טוב ורע. בעצם הוא חי מבחינתו במציאות של טוב ורע, ושהם בעצם מזינים אחד את השני, כלומר הם המשמעות אחד של השני. כלומר, כשהוא חווה שרע לו מאוד, הוא חושב שיש דבר כזה רע מאוד, אז הוא היה חושב שיש טוב מאוד, כלומר שזה ההפך של הרע, של הרע הזה. אז בואו נלך, אז בואו נלך קודם כל על הפשוט. אם אדם נגיד אומר רע לי ש... רע לו מזה ש... לא דוגמה, רע לו מזה ש... אין לו כסף. רע לו נגיד שאין לו כסף. רע לי שאין לי כסף. מחויב שבאותו רגע שהוא אומר רע לי שאין לי כסף, הוא חושב שזה טוב אם יש לי כסף ורע לי שאין לי כסף. עכשיו, אם בן אדם היינו מוחקים לו את כל הזיכרונות של העבר ואת כל התחושות של העתיד, האם הוא היה יכול לומר רע לי מזה שאין לי כסף? לא. למה לא? כי אם אתה יכול לחשוב רק על רגע אחד, אז אתה יכול להגיד אין לי כסף. גם אתה אפילו לא יכול להגיד אין לי כסף, כי אין לי כסף, זה ביחס לי יש לי כסף. אבל אפילו נניח שאתה יודע שאין לך כסף, איך אתה יכול להגיד זה רע לי? למה יש אפשרות שיש לך וזה טוב? בשביל להגיד רע לי שאין לי כסף, אתה צריך או לדמיין יהיה לי כסף ויהיה לי טוב, או לדמיין היה לי כסף ויהיה לי טוב. זאת אומרת שגם כשרע לך שאין לך כסף, אתה יכול לאזן את זה בתוכך, או על ידי שתיזכר כשהיה לך טוב שאין לך כסף, או על ידי שתחשוב על הרגעים הטובים שיהיו לך כשיהיה לך כסף. עד כאן זה נכון? יפה. עכשיו, אותו דבר להפך, אם אדם טוב לי שיש לי כסף, אם טוב לך שיש לך כסף, זה נובע או בגלל יש לך זיכרונות רעים שלא היה לך כסף, או בגלל שיש לך פחדים שלא יהיה לך כסף. עד כאן זה הגיוני? יפה. אבל אני הוספתי פה עוד פרמטר. רגע, אז מה הבנו בעצם? עד כאן. הבנו שזה משהו תמורת משהו, אתה יודע למה רע לך, קרה לך פעם טוב, אתה יודע למה טוב לך, כי פעם היה לך רע. אם אף פעם לא היית מרגיש רע מזה שלא היה לך כסף, אף פעם לא היית מפחד מזה שלא יהיה לך כסף, לא היית יכול ליהנות מזה שיש לך כסף. אם אף פעם לא היית מרגיש טוב מזה שיש לך כסף, ואף פעם לא היית מרגיש טוב מזה שאתה מדמיין שיהיה לך כסף, לא היית יכול להרגיש רע מזה שאין לך כסף. עד כאן זה הגיוני? יפה. עכשיו, אז לכאורה מה אנחנו מבינים? שאם כרגע טוב לך או רע לך, זה תלוי ברגעים הקודמיים וברגעים הבאים. עד כאן נכון? נכון. אבל עכשיו אני מוסיף פה עוד פרמטר, עוד זווית להסתכל על זה. שאם כרגע
אתה אומר, רע לי מזה שאין לי כסף, אתה בעצם, במילים אחרות אומר, כל פעם בעבר שהיה לי זה היה טוב, וכל פעם בעתיד שיהיה לי זה יהיה גם טוב. זאת אומרת, כשאתה כרגע אומר, רע לי, אתה בעצם יוצר טוב עתידי, כאילו אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב על זה שכשיהיה לך, יהיה לך טוב. כמובן שאתה גם גורם לעצמך לרע, תדעי שאם יהיה לך, שאם לא יהיה לך, יהיה לך רע. אבל בגדול, כשאתה אומר, רע לי מזה שיהיה לי, אתה גם אוטומטית יוצר את הטוב של הרגעים הבאים, כשיהיה לך, אתה כאילו יוצר תקווה. כשאתה אומר רע לי במשהו, אתה בעצם יוצר בתוכך את היכולת ליהנות מהעתיד כשיהיה לך, אוקיי? ובית נוסף, כשאתה אומר, רע לי שאין לי כסף, אתה בעצם מגדיל את הזיכרונות הטובים מהעבר כשהיה לך כסף. לראות, נגיד בן אדם, נגיד, היה לו כסף, והוא לא העריך את זה, ואז יום אחד אין לו כסף. הוא אומר, רע לי, ובעצם במינים האחרות, באותו רגע כשהוא אומר, רע לי, הוא בעצם יצר בכלל זיכרונות טובים, זאת אומרת, רטרואקטיבית הוא שינה את המציאות שלו, כביכול, אוקיי? אותו דבר גם הפוך. אם בן אדם, נגיד, אומר, טוב לי ממשהו, אז קודם כל הוא יוצר את הפחד. אז קודם כל, מה אמרנו בהתחלה? אמרנו, אם אתה אומר, טוב לי משהו, זה בגלל הרע שהיה או שיהיה. אבל בנוסף לזה, כשאתה אומר, טוב לי, אתה בעצם אוטומטית יוצר את הפחד של מה שיהיה, אם לא יהיה לך, ואתה גם יוצר לך טראומה רטרואקטיבית מרגעים שלא היה לך את מה שכרגע יש לך, ואתה אומר שזה טוב. זאת אומרת, מה הבנו בעצם? הבנו שכל רגע מסוים שרע לך או שטוב לך בחיים, זה בגלל, זה כתוצאה של הרגעים הקודמים ושל הרגעים הבאים. אבל גם הבנו עוד דבר, הבנו שכל רגע שטוב אשרה לך בחיים, לא רק שזה תוצאה של הרגע הקודם והרגע הבא, זה גם יוצר את מה שיקרה לך בעתיד, וגם יוצר את הזיכרונות שלך מהעבר. אם אתה תגיד לעצמך 100 פעם איזה טוב לי שיהיה ככה וככה, אתה בעצם תגרום, זה בעצם אתה אומר איזה רע לי כשהיה לי אחרת, או בעצם איזה רע יהיה לי כשיהיה לי אחרת. אוקיי? כל פעם שאתה אומר משהו שזה טוב, אתה מקבל את הטוב הזה בתמורה לזה שפעם היה לך רע, בתמורה לזה שאתה מפחד שיהיה לך רק שלא יהיה לך את זה. וכל פעם שאתה אומר על משהו שהוא טוב, אתה בעצם משכנע את עצמך, אתה כאילו יוצר לעצמך חיסרון רטרואקטיבי, אתה אומר טוב, וכשלא היה לי את זה זה הרע, וכשלא יהיה לי את זה זה יהיה רע. מה עדיף? שנייה, עכשיו אין פה מה עדיף. קודם כל זה העובדה, אין עדיף. אין עדיף. עכשיו תקשיבו למשהו מעניין. עכשיו בואי נתקדם לשלב הבא בעניין. עכשיו, זה משהו מבין. כן. אני לא מבין. כאילו, זה תוצאה של העבר, או שזה עכשיו יוצר את העבר? לא הבנתי כל כך. אני בהתחלה הבנתי שזה תוצאה. אז זה יפה. שאתה משהו יוצר את זה. נכון, אז זה נורשול שאלה נכונה. ופה יש תשובה גם מאוד מעניינת. בואו רק עשה דבר. אם אתה אומר, טוב לי, אני טוב לי שיש לי. אז זה בגלל שאתה זוכר, שעל החברה שלא היה לך. אבל אני אמרתי שזה גם בגלל שאתה זוכר שעל החברה, אבל גם בעצם מה שאתה אומר טוב לי, אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב שכשהוא עליך זה הרע. נכון. אז אתה אומר, אז מה האמת פה? מה האמת? שאתה אומר טוב לי בגלל שעל החברה, או בגלל שאתה אומר טוב לי, אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב שכשהוא עליך היה לך רע. נכון. אתה יכול לחשוב שפעם טעית גם. אתה הבנת? כן. אתה הבנת מה הוא שאל? כן. מה הוא שאל? למשל, מה משפיע על מה? אם עכשיו אנחנו משפיעים על העבר, או העבר משפיע עליי עכשיו כדי... כנה לגבי העתיד. כנה לגבי העתיד. האם כשאני אומר טוב לי, זה בגלל שיש לי מחשבה שאומרת לי, אני לא רוצה שיקרה לי ויהיה לי רע, שלא יהיה לי ויהיה לי רע, או בגלל שאמרתי טוב לי, בגלל זה אני לא רוצה שיהיה לי רע. מה האמת? איך על העתיד? האם אתה אומר, האם אני אומר טוב לי שיש לי, כאילו זה פחדתי שלא יהיה לי, ואז אמרתי, אה, איזה כיף שיש לי, או אמרתי, זה כיף שיש לי, ואז פחדתי שלא יהיה לי. לא, שנייה. אז מה אתה חושב? אז מה האמת? אני אמרתי שזה גם וגם, אבל איך זה יכול להיות? משהו פה לא הגיוני. אז מה אתה חושב? שהטוב, בוא נראה לך לעבר, הטוב בגלל העבר, או העבר בגלל שאתה אומר שזה טוב? העבר בגלל מה שאתה אומר. אולי לא, אולי זה בגלל העבר, זה מה שאתה אומר. אבל זה גם לא יכול להיות. אז למה אמרתי שזה טוב מלכתחילה? אז למה אמרתי שזה טוב מלכתחילה? אתה רואה את זה כרגע. אבל איך אני יכול לראות שזה טוב, אם אין לי זיכרון שזה רע? אם אין לי תפיסה, אם אין לי תפיסה שזה רע? אתה יכול להבין את התפיסה שלך אל הטוב, להגיד. מה? אתה
יכול לעוות את התפיסה שלך אל הטוב. מה קדם למה? שחשבת שההפך זה רע, ואז חשבת שזה טוב, וחשבת שזה טוב, ואז חשבת שההפך זה רע. אתה הבנת את השאלה? לא. מה קדם, אתה מבין שאין אפשרות שתגיד על משהו שהוא טוב, אם אתה לא חושב ביחס למשהו אחר שהוא רע? כן. יפה. אז אתה מבין שאם אתה אומר על משהו שהוא טוב, זה בעצם אתה אומר על משהו אחר שהוא רע? אבל מה קדם למה? נגיד עכשיו אתה אומר, טוב לי מזה שיש לי. אם לא היה לך את הזיכרון מהעבר שלא היה לך וזה הרע, היית יכול, או שלא או היה לא לך את הפחד בעתיד שלא לך וזה הרע, יכול להיות שהיית אומר שזה טוב? יכול להיות. איך? היית מוכר לעשות את זה בלי חסך. איך אתה יכול להגיד על משהו שהוא טוב, אדוני? איך אפשר להגיד טוב? היתרונות שבו, להגדיל את היתרונות. יתרונות של מה? איך אתה יכול להגיד על משהו שהוא טוב? מה, איך טוב? טוב מה? בלעדיו זה חיסרון, להגדיל את הרע בלעדיו. אתה רואה קיר לבן נגיד? נגיד קיר לבן, תסתכל רק על הלבן. אתה יכול פתאום לראות נקודה בקיר ולהגיד איזה לבן יפה זה? כאילו, אתה עובר על כל הקירה, איזה יפה לבן, איזה לבן. לא, אבל זה אותו לבן, כאילו מה שאנחנו זה. כאילו, אם זה אותו דבר, מה שאנחנו נגיד שזה יותר יפה. לא, לא שואל את זה. בהיגיון, אין שאלה. אני קודם חשבתי שזה רע, ולכן אני חושב שזה טוב. עכשיו תשאל, כן, אז למה קודם חשבתי שזה רע? כי קודם היה לי כבר זיכרון שזה טוב. בסדר, בסדר, תמיד תומד מהרגע הקודם עד אין סוף אחורה. בלי נקודת התחלה, נניח, אוקיי? אבל השאלה היא כזאת, בפועל, במוח שלך, כשאתה אומר שזה טוב, זה בגלל שהיה לך רע? או בגלל שאתה אומר שזה טוב, בגלל זה אתה בעצם משכנע את עצמך שהיה לך רע? בשעה אחרה. אם אני בוחר בגלל שהיה. ואתה חושב שזה לא מגדיל את הרע שהיה? לכאורה, אי אפשר להגדיל את הרע שהיה. כי אתה לא יכול להגיש, הרי בשביל להגיד שקודם היה יותר רע, אתה צריך לחשוב שעכשיו זה מאוד טוב. אתה מגדיל כי אתה נסכם. אבל כדי לחשוב שזה טוב, אתה צריך לחשוב שקודם זה הרע. אז אם כבר אתה חושב שזה הרע, אז אתה לא יכול להגדיל את הרע לידי שתגיד שזה טוב. טוב, התשובה היא כזאת, אוקיי, פשר העניין הוא כזה, פשר העניין הוא כזה. אם בעבר קורה לך, נגיד בעבר לא היה לך כסף וחשבת שזה רע. למה חשבת שזה רע? זה שאלה אחרת. בוא נלך, כי אני אגיד לך מהרגע הקודם, עד שנלך לנקודת ההתחלה, לפה שנוצר הנפרדות. ובוא נלך עד אחד לרגע הזה שאתה אומר, יש לך כסף, ואז אתה זוכר שבעבר שלא לך כסף זה הרע, ואז אתה אומר, אוקיי, טוב לי שיש לי כסף, נניח. עכשיו, מה שקורה במוח של הבן אדם, שכשאתה אומר, טוב לי שיש לי כסף ביחס לעבר, זה טוב לי בעוצמה מסוימת. אבל מה קורה אם אתה מחליט להקצין את העוצמה המסוימת, ולהגיד, לא, זה לא רק טוב ככה, זה יותר טוב מזה. אתה כאילו לוקח את הטוב. נגיד שאתה אומר, נגיד, אם אין לי כסף, זה גרוע בעוצמה 5, מתוך 10. אז מביאים לך כסף, אז מה אתה אמור להרגיש? זה טוב, בעוצמה 5, יש לך כסף. אבל מה קורה אם אתה לוקח את הטוב ועוצמה 5 יש לך כסף? אתה אומר, לא, זה טוב ועוצמה 6, טוב ועוצמה 7. מה שבעצם עשית זה שאת העבר שלך גרמת אותו, דחפת אותו ל-7. אבל אז הפעם הבאה שיהיה לך כסף, אתה עכשיו כבר תהנה 7. ואז אם אתה תקצין את זה ל-9, אז אתה כבר, אז אתה עכשיו סובל בעצם ברמה 9. מה אני בעצם בא להגיד בזה? כנל הפוך, שאם נגיד רע לך ממשהו, ואתה תגיד שזה יותר רע ממה שזה, אתה בעצם תגדיל את הזיכרונות הטובים שיהיו לך, ותגדיל בעצם את הטוב שיהיה לך. וככה לצורך העניין נוצר המשחק. כי בפעם הראשונה שמישהי נגיד עזבה אותך נניח, זה היה לך רע ברמה מסוימת, אבל אז אתה הוספת לזה דרמה וכו' וכו'. ואז הפעם הבאה שהכרת מישהי זה כבר מאוד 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 טוב. אז הפעם הבאה שנפרדת מישהו זה כבר מאוד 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 רע, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה אני בעצם בא להגיד בזה? אני בא להגיד שלבן אדם יש בחירה חופשית מסוימת לשלוט על העוצמה. אתה כאילו לא יכול לשלוט אם תרגיש שזה טוב או רע. כי אם חשבת, אני אומר דרם כללי כזה, אוקיי? זה לא מחויב, אבל אני נותן פרספקטיבה. כי מבט מסוים, אם פעם חשבת שזה רע, אז אתה עכשיו חייב לחשוב שזה טוב. או אם חשבת טוב, אתה חייב לחשוב שזה רע, אם חשבת שזה יהיה רע וכו'. אבל על העוצמה אתה שולט. עכשיו, מה שאני טוען, שאם בן אדם לא ישחק עם העוצמה, אז זה יגיבי אותו לנקודת האפס. אם בן אדם לא ישחק עם העוצמה, אם בן אדם נגיד לדוגמה שיהיה לא רע,
בוא נגיד, אוקיי, אני אגיד שזה רע, אבל אני אשים לב שאני לא אומר שזה רע מעבר למה שזה. אוקיי, או נגיד, בינם נגיד יהיה לו טוב, והוא יגיד, אוקיי, אני אגיד שזה טוב, אבל לא מעבר למה שזה. כאילו, נגיד, הוא אומר, איזה כיף לי. תשים לב שאתה לא נהנה מעבר לפרופורציה הנכונה, או תשים לב שאתה לא סורם מעבר, אתה לא מתלונן מעבר לפרופורציה הנכונה, בסוף הדברים יתפסו לך, יחזרו לנקודת האפס. כל המשחק נוצר, ויש את הכל פעם מוסיף קצת. זה רע, נגיד שזה רע או טוב, הראשון לא באשמתך. נניח שנכנס למערכת טוב ורע. אבל כל פעם אתה מוסיף עוד קצת. עכשיו, ואתה מוסיף עוד קצת מבחירה שלך, לא בגלל מה שהיה. אתה מצליח להבין את הנקודה? מה האינטרס שלו אבל לעשות את זה? בלי אינטרס. מי שמוסיף קצת. ברמה הלוגית אין תשובה לשאלה הזאת. אני אשאל שאלה אחרת. נגיד לדוגמה שמרביצים לך ואתה מרגיש מזה רע. עכשיו, נגיד שנלך שנה קדימה וירביצו לך אותו דבר ואתה גם תרגיש רע. ונלך שנה אחורה וירביצו לך, ירביצו לך, הרגשת רע. אם זה יהיה בדיוק אותו עוצמה של רע, לא, זה יהיה רע שונה. למה זה יהיה רע שונה? כי תפיסת המציאות שלך השתנתה. אבל איך יכול להיות שהיא השתנתה? כאילו יכול להיות שאתה חווה את הרע אחרת. הרי אם הייתם חוקים מסוימים שזה טוב וזה רע, זה טוב וזה רע, אז כאילו היית אמור בכל רגע נתון להרגיש טוב ורע באותו עוצמה לגבי אותם הדברים. איך יכול להיות שאתה פתאום חווה את אותו דבר יותר רע או יותר טוב? איך זה יכול להיות? אולי מישהו... אותו דבר גם. בהנחה שיש אותו דבר. אבל עובדתית, עובדתית. פעם איבדת 100 שקל, זה הרע בצורה מסוימת. היום תאבד 100 שקל, זה רע בעוצמה אחרת. איך זה יכול להיות? יש אינפלציה. יש אינפלציה. כל הפרמטרים הנוספים. אבל היחס שלי לכסף כל הזמן משתנה. אתה אומר, נגיד שהמציאות של סביבך השתנתה. אבל בוא נניח שהמציאות של סביבך לא השתנתה. נגיד מרביצים לך ולא השתנה כלום. אותו סיטואציה, לא השתנה כלום. אלא מה, שאתה מתייחס אחרי, אלא מה, אני אומר, מה שאני אומר זה נגיד, אם לדוגמה נגיד, מרביצים לך. אתה אומר, רע לי. אוקיי. רגע, אתה אומר, רע לי, רגע, שנייה, אתה אומר, רע לי, שנייה. ואחר כך נגיד למחרת, כל פעם שכואב לך, נגיד ממשהו, אתה אומר, אוקיי, אני לא מקצין יותר. רע לי, סבבה, אבל אני לא אקצין, לא אעשה מזה דרמה. לא אעשה מזה דרמה, אתה מוריד את הלהבות, ואז מה שמרביצו לך, לך פחות רע. נגיד. אותו דבר להפך. נגיד שקורא לך משהו טוב, ועכשיו אתה מתחיל להקצין אותו, מדבר עליו, לנפח אותו וזה וזה וזה. פעם מה שזה יקרה, אתה עוד יותר תתלהב מזה. מה שאני בעצם מנסה להגיד פה במסר, זה שאם בן אדם ייקח את הטוב ואת הרע, ולא יקצין את זה בכלל, וישאל את עצמו מה אני באמת מרגיש לגבי זה, כאילו מה האמת לגבי העניין, אז בסוף הוא יגיע לנקודה של אפס. מה עדיף לחיות בנקודה של אפס? לא. שמע, עדיף שתעשה מה שאתה רוצה, אתה יודע שזה החוקים. מה עדיף לנסוע? 100 קמ"ש? 500 קמ"ש? או 0 קמ"ש? מה עדיף? 500. ואם אתה רוצה לא לנסוע מהר? למה? אה? למה? כי אתה נהנה מהדרך. חמישים קמ"ש. למה 50? תיסע יותר לאט. למה 50? אוקיי, אז מה, אני תיסע 50 קמ"ש או 500? לשלם. אה? לשלם. אבל אז אתה גם לא נהנה מהדרך וגם לא מגיע בזמן. לא, אז אני גם נהנה מהדרך. תקשיב, זה תלוי מה אתה רוצה. אני לא אומר לך מה לעשות, אני רק מסביר לך שאם קורה לך דבר רע, תשים לב שאם אתה רוצה לצאת מהלופ, אל תקצין, תרגיש רע, אל תקצין, אתה תצא מהלופ. אם אתה רוצה להיכנס ללופ, תקצין קצת. תגיד שזה קצת יותר רע ממה שזה. שקר קצת. זה מה שאני רוצה? מה שאני רוצה? מה שאתה רוצה. אני מסביר לך את החוקים, אני אומר לך מה החוקים, עכשיו תעשה מה בא לך בראש. כן, ומה אתה רוצה? לא רוצה לענות לך. למה אני לא רוצה? לא, מה אתה רוצה? אני לא יודע, אני אשאל אותך בהפסקה רגע להסביר למה אני רוצה. לא, אני אשאל אותך. לא יודע, יש שאלות קשות מדי. אתה צריך לבוא בתאריך אחר. אתם יודעים את הנקודה, אם אתה רוצה להיכנס ללופ, אם אתה רוצה לקחת מישהו שנמצא בחוויה של אחדות ולהכניס אותו לנפרדות, תמיד תקצין טיפה את התחושות שלו. שימו לב למימוש הפרקטי של זה. בן אדם נגיד אומר, החיים משעממים אותי, אין לי משמעות לחיים, הכל נראה לי אותו דבר.
אוקיי, תיקח את הטוב ואת הרע שעדיין יש לו, ותקציל אותם. כל פעם שטוב לו, תקציל את זה קצת. כל פעם שרע לו, תקציל את זה קצת. פתאום תראה שהטוב והרע מתחילים לגדול. אוקיי? נגיד בן אדם אומר, עזוב, רע לי, אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, כל פעם תגיד שהוא אומר, טוב לי, תוריד את זה קצת. תגיד לו, עדיין נכון, טוב לך, אבל תוריד טיפה את ההתלהבות. כל פעם שהוא אומר, רע לי, תוריד טיפה את הדיכאון, ובסוף הוא יגיע נקודת האפס. עכשיו אתה צריך להחליט לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת. רק תשים לב, אם אתה משקר קצת, ימינה או שמאלה, אתה נכנס ללופ. אם אתה נצמד בדיוק לאמת מדייק, אתה בסוף מגיע לאפס. עכשיו, מי שרוצה להגיע לאפס, לנקודת האפס... כן. אבל... הרי הטוב, כשאני מציע, אני כבר מתרגל אליו. אני כבר מאבד את האפקטיביות שלי. מה? אני אומר... לא יודע אם זה הקצנה באמת יוצרת את הרע בהמשך. כיוון שאתה מציע את הרע... אז רק כבר מעביד את המשמעות שלו. לא אמרתי לך לגודל אינסופי. לא, אפילו לא תפקם. תן דוגמה, תן דוגמה. אם אני אובססיבי לתי נקרא, אני כבר לא אשרא את מזה שאין ביטה. לא נכון. אני כבר אשנא את זה. עוד פעם, למה? לא אינסופי. הגלת את זה? בסדר, לא, תראה, מה אתה, הוא אומר משהו כזה. הוא אומר, אם מישהו מרגיש רע, אתה תקציל לו את זה ותקציל לו ותקציל לו, יכול להיות שבסוף הוא אשנא את זה שהוא מרגיש רע, כי הוא מרגיש רע מזה שהוא מרגיש רע, ואז הוא כבר לא מרגיש רע. כן, לא אחר הקצנה כתונה. אבל אני מדבר על דברים קטנים, לא אמרתי לך, תגרום לו לשנוא, תגרום לו להיות אובססיבי לתה עד כדי כך שהוא ישנא את כוס התה. לא אמרתי ברמה כזאת. נגיד שבן אדם אומר, אני אומר כזה דבר, יש לך טוב ורע במינונים מסוימים. עכשיו, אם אתה תקצין טיפה את הטוב ואת הרע, אתה תיכנס יותר למשחק. אתה תקצין טיפה את הטוב ואת הרע, אתה תצא למשחק. כן, לא חייב לקצת באופן דרמטי, כמו שאתה מתאר. נגיד בן אדם שיתחיל לאכול אותו דבר, נגיד סתם, אנשים מסוימים, יתחילו לאכול אותו מאכל כל הזמן, אז לא כל הזמן דווקא שזה כל היום אוכלים את זה, אפילו יום אחרי יום, אז כבר לא אוהבים את זה. נגיד אוכל טעים או משהו כזה. אז מה השאלה שלך? לא דווקא הקצנה מוחלטת. אני בסדר לא דיברתי על הקצנה מוחלטת, לא אמרתי לך שאם תיקח מישהו שרע לו משהו ותקצין לו את זה, אם תקצים את זה יותר מדי, גם לא יהיה לו רע, זה גם נכון. גם זה נכון. אז אם מה מישהו רע לו במשהו ואתה תקצין, בסוף זה כבר לא יהיה לו רע מזה. הסיבות שאמרת, אבל לא אמרתי את זה. אמרתי שבאופן יחסי, אתה, יש כמה רע לך ויש כמה טוב לך, ואתה תמיד יכול לבחור או להיצמד לזה בדיוק, או להגדיל או להקטין את זה טיפה. אני אומר, אם אתה תצמד בדיוק למה שזה, בסוף זה יגיע לאיזון טוב ורע באותו מידה, הגענו לאפס. אם אתה טיפה תקטין, טיפה תגדיל, אתה יוצר לעצמך זיכרונות טובים ורעים וחוויות חדשות. זה מה שאני אומר. ולאפס, אז... מה? אמרת משהו? עכשיו, מי שרוצה להגיע לנקודת האפס, מה שהוא צריך לעשות זה, תקשיבו טוב טוב. מי שרוצה להגיע לאחדות, מי שרוצה להגיע להערה, מי שרוצה להגיע לחופש המוחלט, לראות שאין טוב ורע וכו' וכו', מה צריך לעשות? אחד התרגילים אומר ככה, כל פעם שטוב לך, אתה חייב למצוא את הרע שגרם לזה לקרות, ואת הרע שהולך לקרות בגלל שטוב לך. לדוגמה, אתה עכשיו יושב ככה ונוח לך, נראה שנוח לך. אתה מרגיש נוח לי איך שאני יושב. אתה חייב, אם אתה רוצה להגיע לאחדות ומרחבות, אתה חייב להגיד, אוקיי, אני מרגיש שנוח לי, אוקיי, על איזה, בגלל איזה תחושות רעות שהיו לי נוח לי, ואיזה תחושות רעות הולכות להיות לי בגלל שנוח לי עכשיו. אוקיי, אתה לדוגמה. נגיד לדוגמה, מגרד לך הגב, אתה מגרד את הגב, ואז זה נעים לך. עכשיו אתה צריך להגיד, אוקיי, איזה כיף גרדתי את הגב, כאילו עובר לך בראש כזה, איזה כיף גרדתי את הגב, צריך להגיד, רגע, כיף לי שגרדתי את הגב, כי מה הדברים הרעים שקרו לי בחיים שבגללם כיף לי עכשיו, ומה הדברים הרעים שהולכים לקרות לי בחיים בגלל שכיף לי עכשיו. בגלל שאני אומר איזה כיף שגרדתי את הגב, הולכים לקרות לי דברים רעים, וכיף לי שגרדתי את הגב בגלל שקרו לי דברים רעים. אתה חייב לזכור את זה. אותו דבר, הפוך. אני קורא לך דבר, פתאום אתה הולך, אתה מקבל מכה ברגל. אך כואב את הרגל. רגע. עכשיו רע לך שכואב את הרגל, מה הדברים הטובים שקרו לך בעבר שבגללם כואב את הרגל? שרע לך מי ששוקב אותך הרגל, ומה הדברים הטובים שיקרו לך בעתיד בזכות זה שאמרת שוקב אותך הרגל. ואם בן אדם עושה את זה, אז הוא יגיע למצב שהוא בעצם מבין שהוא תמיד נשאר ביתרה אפס בבנק. אז נגמר המשחק. אז כל פעם שאומרים לך,
נגיד שאומרים לך, אתה רוצה 100 שקל? אתה אומר כן. אומרים לך, אפשר לקחת לך 100 שקל? אתה אומר לא. ואם יגידו לך, אוקיי, אתה רוצה 100 שקל ותיתן לנו אותו בחזרה? מה אני צריך את זה? אפשר לקחת לך 100 שקל וניתן לך אותו בחזרה? תח, מה אכפת לי? כאילו אין לזה משמעות, מה אין לי נגמר המשמעות של המשחק. אלא מה? שאם אומרים לך, אני אקח לך 100 שקל, אתה לא זוכר מתי אתה מקבל את זה בחזרה, רע לי. אם אני ניתן לך 100 שקל, ואתה לא זוכר מתי אתה שילמת את זה קודם, או מתי גנבו אותך קודם, או מתי תקבל את זה מחר, אתה אומר, טוב לי. אבל אם כל פעם שנגיד, כמו נגיד, כמו שקורה עם המדינה, נגיד, מעלים לך את הדלק, מורידים לך את הדלק. מעלים לך את הדלק, עכשיו, אתה לא זוכר שעלו אותו לפני, אתה עושים לך טובה, אומרים לך, הורדנו, אבל לא הורדנו, בכלל העלית לי אותו שלשום. כאילו, גונבים אותך מפה ונותנים לך משם, משהו כזה. ואתה אומר, זה כמו נגיד שבן אדם, נגיד, עשה תאונת דרכים, אז נגיד הוא אומר, טוב, לפחות ברוך השם, לפחות נגיד שאני בריא. כן, אבל אמרתי לו, אם מישהו נגיד, לפחות שאני חי, אמרתי לו, אם מישהו היה חותך לך יד ימין, היית אומר לו תודה על זה שהוא לא הוריד לך את הראש? מה קשור? אם אתה כל כך אוהב אותי, אל תחתוך להיות יד ימין ולא תוריד לי את הראש. כי הוא אומר, בוא נגיד תודה לאלוהים על זה שהוא לא הוריד לי את הראש, ורק חתך לי את היד. אבל מי חתך לך את היד ימין כתחילה, כאילו? שמה אני בא להגיד? אם בן אדם, כל פעם שהיה קורה לו דבר רע, הוא היה רואה, רגע, מה הדברים הטובים שקרו לי בעבר, שזה התשלום עליהם, מה הדברים הטובים שהולכים לקרות לי בעתיד בזכות זה שאני אומר שעכשיו רע לי. כי אם רע לי מזה שככה וככה, זה בעצם מגדיל את הפנטזיות אפילו, או מגדיל את הזיכרונות הטובים, כי לא יכול להיות שרע לך שום דבר טוב בעבר, ובעתיד ודאי רע לך, זה לא יכול להיות. אם לא היית מדמיין, אם לא היית מסוגל אפילו לדמיין טוב, ולא היית מסוגל להיזכר בטוב, לא יכול להיות לך רע. הוא לא יכול להיות לך רע יותר מהדמיון של העבר ושל העתיד. כאן על ההפך, על הגבי הטוב. ובשורה התחתונה, כל אחד שיקח לעצמו תרגיל, מי שרוצה, היה נגיד אחד שאל אותי, נגיד, איך אפשר להפסיק לחשוב, נגיד. איך אפשר להפסיק לחשוב? עכשיו, לחשוב, אי אפשר להפסיק לחשוב. כאילו, אפשר להפסיק לחשוב, אבל לא, סליחה, הוא שאל אותי איך אפשר לחשוב פחות. אי אפשר לחשוב פחות. אפשר או לחשוב או לא לחשוב. עכשיו, אם אתה רוצה להתקרב, עכשיו, אם אתה רוצה לחשוב פחות, אתה יכול פחות להרגיש את המחשבה שלך. מה זה אומר פחות להרגיש את המחשבה? עד כדי כך שלא תחשוב בכלל. מה זה אומר בפועל? אם כל דבר טוב שקורה לך, אתה תשאל את עצמך, מה הדברים הרעים שקרו לי, שבגללם קורה לי הטוב? מה הדברים הרעים שיקרו לי, שבגללם קורה לי הטוב עכשיו? שיקרו לי, שבגללם קורה לי הטוב עכשיו? ולהפך, אתה בעצם, מה שזה קורה, שאתה בסוף לא תרגיש לא טוב ולא רע. ואז בעצם יצאת מהלופ. ואז בסוף שיקרה לך משהו, תגיד, זה לא טוב ולא רע, כי אתה ממש תראה במו עיניך את ההפך. עכשיו, אותו דבר נגיד לגבי מחשבות. אם כל דבר שאדם חושב, הוא תמיד יחשוב על ההפך, אז בסוף כבר המחשבה תעמדו את משמעותה עד שהוא יפסיק לחשוב לגמרי. זה היה בחצי משפט העניין הזה. טוב, אי אפשר לחשוב פחות. אפשר או לחשוב או לא לחשוב. אבל מה חושב, אם אתה רוצה לחשוב פחות, בפרקטיקה, מה שאתה צריך לעשות תרגיל, כל פעם שיש לך מחשבה, לראות למה היא גם לא נכונה. וכל פעם ש... אי אפשר לחשוב פחות. למה אי אפשר? כי אתה 24 שעות, וכמו נגיד, האם אפשר שיהיה 5 דקות שלא יעבור בהם זמן? כי המציאות היא שאתה... כי המוח שלך חושב, רק כשאתה לא קיים אתה לא חושב, אתה מודע לקיומך, זה גם מחשבה. אבל בוא לא ניכנס לזה עכשיו. את הנקודה הזאת הבנו, מה התרגיל? מה אתה הבנת? לקחת כל דבר ולזהות את הטוב והרע שאתה חושב לגבי זה ולראות... רגע, שאתה אומר כל דבר, למה אתה מתכוון? כל דבר, אתה עושה פעולה מסוימת, אתה חושב שזה יותר טוב לעשות את הפעולה הזאת מאשר לא לעשות אותה, אז... לא, אם נגיד קורה לך גם משהו טוב. כן, כל שיפוטיות שהיא... לא, כל תחושה טובה. כל פעם שאתה מרגיש טוב במשהו, לא יודע מה, לא אכפת לי, אתה מרגיש טוב במשהו, מה אתה צריך לבדוק? מה הרע שאתה משלם על זה? כלומר, מאיזה רע זה נובע, או מה הרע שאתה משלם אחרי זה? מה יש מצד השני של הטוב הזה? גם בעבר וגם בעתיד. אם היית רואה שכל פעם שעושים לך טוב, היית במו עיניך רואה איך אחר כך, או שזה על משהו שלקחו לך, או על משהו שיקחו לך. אז זה היה מבין את המשמעות, וכאן להפך.
הנקודה? כן. יכול להיות אותו מסוים או עולם מסוים מוביע רק מהעבר ולא קשור לעתיד, או ההפך גם כן. שמה? יכול להיות רע מסוים מדבר מסוים, או טוב, לא משנה, רע או טוב, שהוא מוביע רק מהעבר ולא קשור לעתיד. כאילו גם בלי... מה זאת אומרת לא קשור? מה זאת אומרת לא קשור? מה זאת אומרת לא קשור? שהוא לא ישפיע על העתיד או שהוא לא קשור לעתיד? אני אומר, מוביע עכשיו רע לי מדבר מסוים. תראה, אם נגיד רע לך, אין לך 100 שקל, רע לך שאין לך 100, זה אומר שבאותו רגע אתה חושב שזה שהיה לך 100 זה היה טוב, וזה שיהיה לך 100 זה טוב. עכשיו, אם אתה לא תקציל את הרע, אז זה גם לא יגדיל את הרע של העתיד, ולא יגדיל את הרע של העבר. סליחה, אם אתה לא תקציל את הרע, כן, זה לא יגדיל את הטוב של העבר, ולא יגדיל את הטוב של העתיד. אבל אם אתה טיפה תקציל, אז זה שינה גם את העבר וגם את העתיד. אם לא, אז לא. אז התשובה היא שזה מחויב. אני שאלתי אם זה מחויב שהתחושת הרע או הטוב של ההווה